שלום, אורות הקודש ב' עמוד 6. קודם הזכרתי בפעם הקודמת וירא כי אין איש. דרוש מעניין, מצאתי את זה באינטרנט. הרב מרדכי גרינברג, ראש ישיבת כרם ביבנה. המקרא ודי זהב, ודי זהב, בתחילת ספר דברים, נדרש על ידי חז"ל על חטא העגל. משלו משל אדם שהיה לו בן, יחיצו שחו, יחילו, ישכב, תעלה לו כיס מעות על סברו, וניחו על פתח בית זונות. מה יעשה הבן ולחטא? כך סינגר משה על ישראל ואמר, הרווית עליהם זהב עד שאמרו די, ומה הפלא שעשו עגל הזהב? הרב סולובייצ'יק זצ"ל תמה על כך. אמנם המשל דומה לנמשל, אך המשל עצמו הוא הזוי. איזה אבא יעשה חן לבנו? תשובת הרב היא שכמו מצרים הייתה מושלת בכיפה ונחשבה לשיא התרבות בימים ההם, כך כל הגלויות שגלו אליהם ישראל, כמו בבל, יוון, רומי, אפשר בימינו להוסיף גרמניה, היו בשיא התרבות, הטכנולוגיה והמדע. תמיד גלינו בארצות מאוד מאוד משוחררות. מדוע בחר השם להגלות את ישראל דווקא במקומות אלו? כדי שאם תתגנב איזו מחשבה שאומנם לנו היהודים יש תורה, אבל גם לאומות העולם יש חוקים ומשפטיים, תרבות ונימוסים, אז זה בסדר, אנחנו שווים, דומים, אפשר להתבולל. לכן נגלה הקדוש ברוך הוא למקומות אלו כדי שנלמד על בשרנו מהי תורת ישראל ומהי תרבות הגויים. מאוד מאוד מתורבתים, אבל רשעים מרושעים. כמו שאמר הרב ציודה, רבי, בבוקר שלא עשה אני גוי, זה לא גוי, שלא עשה אני גוי כמו היטלר. זה לא עשה אני גוי כמו אפלטון. ותראה מה איך הם מתנהגים ביוון. ובזה פירש הרב פסוק בפרשה, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויבן כה וכה, וירא כי אין איש, וירא את המצרי ויתמנהו בחול. יש לדקדק במקרא שפתח בזה שראה איש מצרי וסיים היכה את המצרי, ולא התואר איש אלא שבתחילה סבור היה משה שהוא איש מצרי, אדם חשוב ומלומד, אך כשראהו מכה באכזריות היהודי, תמה, היכן אנושיותו, ויפן כה וכה, וירא כי אין איש. נוכח לדעת שאין כאן איש, אלא חיה, בעלת שני רגליים, המכה ודוחפת. לכן, וירא את המצרי, ללא איש. דברים דומים כתב המלבים על הפסוק, כי אמרתי, רק אין אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. הודיע לו שגם אם נראה איש או במצב לקרוא ענק שהוא פילוסוף גדול וחקק לו נימוסים ישרים והרגיל עצמו במידות טובות ועושה משפט וצדקה על כל על פי עשת שכלו, בכל זאת לא נוכל לפתוח על האיש ההוא או העם ההוא. הנה, אם נראה איש או עם, העם ההוא, שבעת תסיתהו תאוותו לעשות רע, שתמיד יגבר שכלו על תאוותו. כי בהפך, עת תיבר בו אש תאוותו, אל אשת חן, או הון ראהו, באין רואה, אז גם שכלו ילך שולל לרצוח ולנוף ולעשות כל רע. רק כוח אחד נמצא בנפש האדם, אשר בו נוכל לפתוח שלו נחתה עם מידת היראה השתולה בנפש.
מדהים לברך איך כתב המלבין דברים אלו לפני עלייתם של הנאצים שלטון בגרמניה. אתה בחרתנו מכל העמים הפרימיטיביים ורוממתנו מכל הלשונות המתורבתים. נכון? יפה מאוד. טוב. כן. ישות הקודש. הקודש הוא היש. היש זה המציאות. גם בפרק הקודם. אמיתות הקודש. הקודש הוא דבר אמיתי. הוא לא סתם איזה שירה רפויה מרחפת באוויר. ויש צורך בקודש. ודאי. כיוון שהוא אמיתי, יש בו צורך. הוא לא איזה תוספת יוקר. אבל בקטנות הדעת, מונח ערס פנימי, שנדמה על ידו, שכל הנתקה מן החול אל הקודש, היא דחייה מישות אל אפסיות. החול הוא ישות, הקודש הוא אפסיות. כלכלה וביטחון וחברתיות ופוליטיקה, זה יש. אבל הקודש, תורה, תפילה, זה לא מה שקובע בעולם. זה נחמד, זה תוספת. אם זה לא יפריע. אם אתה דתי מחמד, תישאר. אבל אם אתה מפריע, אז לך. ואף על פי שההודעה החיסונית מנגדת לזה. כלומר, אם נשאל יהודי ירא שמיים, דתי, הוא יגיד, ודאי, הקודש זה הדבר הכי חשוב בעולם. אבל זה אמירה בעלמא. הוא אומר את זה בהודעה חיצוני. כי ככה הוא הורגל, ככה הוא חונך, ככה כולם מדברים. מצד קבלת האמונה. הוא מקבל, זה מקובל לומר. שמסעדת את כל כושל. לפחות הכושל אומר את זה. הדתי הכי חלש, הכי לייט, תשאל אותו מה הדבר חשוב בעולם, הוא יגיד התורה. אבל זה אמירה בעלמא. שמסעדת את כל כושל, גם הנשפל בקטנות. בכל זאת, בעצמיותה של ההכרה, חסר, זה היסוד המאיר. אבל זה לא מאיר בתוכו. זה סתם אמירה. הצהרה. סטייטמנט. המזהיר. מזהיר במובן מכניס זוהר. את נשמת האדם בתוכיותה. מאיר את הנשמה. מבאר, מסביר. שעל ידו הנשמה תבואה כולה בקרת העליונה, בזכות היסוד המאיר, שכל הנתקה מן החול אל הקודש, היא בריחה מחורבן ואפסיות אל היישוב, המילוי, והישות הכבירה והאיתנה. זה לא אומר שאנחנו נגד החול, אנחנו בעד החול. אבל הקודש הוא יותר מציאות מן החול, יתר על כן. החול מקבל ישות על ידי הקודש. הגוף מקבל ישות על ידי הנשמה. הצבא של עם ישראל בהתחלת ספר במדבר מקבל קיום וישות על ידי הצבא שיושבת לפי. לא מוחקים את החול. החול הוא מקבל כוח מן הקודש. זה הנשמה שלו. אל חיי החיים. בעצם מקוריותם. אפשר לומר שהחול הוא חיים, והקודש הוא חיי חיים.
ספר אות התורה. הפוסק במשנתו ואומר מנה אין עיר זה מנה אילן זה, מלא עליו הכתוב כאילו מתחה בנפשו. אבל פי שגם הניר וגם האילן הם חשובים מאוד, אבל אתה עוזב את הניר, את התורה, כדי לעסוק בניר ואילן. הניר ואילן זה חיים, אבל התורה זה חיים דחיים. ואיך אתה עוזב חיים דחיים בשביל חיים? זה כאילו אתה עוזב חיים בשביל מוות. וזה כן, מעלה עליו הכתוב, כאילו מתחייב בנפשו. לא ממש מתחייב, כי הרי גם האילן וגם הניר הם חיים. אבל הירידה מחייה חיים דחיים לחיים, זה כמו ירידה מחיים למוות. כאילו מתחייב בנפשו. והזרמת שפעתם ההומיה מלאת המנוחה והעוז. הומה, חי, תוסס, אבל גם מנוחה. שקט, מרגיע, ועוז. מתוך הכרת הגודל הזה, גודל הקודש, פשוט הקודש, הנשמה, ועוד תאוריו הנצחיים שאינם פוסקים. החול הוא לא נצחי, הוא חלף. הקודש הוא נצחי. מתגדלת התפילה בתכונתה. התפילה היא באמת תפילה. ומוצא היא מת מטרתה בביטויה וגילוי חייה. התמלות המאוויים נעשה לדבר תפל. עיקר התפילה זה לא השגת המבוקש. עיקר התפילה זה עצם הקודש, זה עצם הדבקות האלוקית. אז מה מתפלל השגת מבוקש? קודם כל, לא כל התפילות זה השגת מבוקש. יש שבח, יש הודעה, אבל חכמים אומרים להפך. למה נתעקרו אמהות? אמר הקדוש ברוך הוא, עשירות, היפות הן, עשירות הן, החכמות הן. אם אני נותן להם ילדים, אינם מתפללות, והקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. כלומר, הם לא התפללו כדי להשיג את המבוקש, אלא הקדוש ברוך הוא יצר את המבוקש כדי שתתפללו. כשהקדוש ברוך הוא רואה, מחליט, שהאדם הזה הוא צריך יותר יותר דביקות אלוקית של תפילה, הוא יוצר מבוקש. וכאשר הוא רואה שהושג, הושגה המדרגה הזאת, הוא מבטל את המבוקש. אמרה לי אישה, תראה, יש לי בעיה. הרבה פעמים באתי אליך, אמרתי לך, שבעלי הוא לא מתנהג יפה אליי. מציק לי, כן ומה? אמרת לי כל פעם ללכת לייעוץ נישואים, כן ו? הלכת לייעוץ נישואים, כן ו? עכשיו אנחנו ידידים וחברים. נו מעולה? לא. כשהייתי, כשבעלי הציק לי, חשתי בדידות, התפללתי לשם בעומק הנפש. עכשיו אני מאושרת, אין לי כבר על מה להתפלל. אמרתי לה שהילד שלה הוא חולה, יש לו בעיה מלידה, אז יש על מה להתפעל. טרגדיה מעניינת של צדיקים. אז השגת המבוקש זה היחס בין תפילה והשגת המבוקש. הוא לא יחס של אמצעי ומטרה, הוא יחס של סיבה ותוצאה. אדם מתפלל אל השם, בדביקות, אלוקית, עליונה, קודש, אז התוצאה זה ברכה. זה נקרא סיבה ותוצאה.
אבל לא אמצעי ומטרה, שבשביל זה אני מתפלל. אבל בשביל יש אנשים כאלה. טוב, על כל פנים זה לא התגדלות התפילה בתכונתה. כמו חלב הדשן תזבה נפשי, ושפתי רננונות ילל פי. עצם התפילה היא ברכה, היא רננה, היא דשן וחלב, חלב או חלב וזה. נקודת הישות העולמית הכללית ונקודת היש הנשמתית של האדם העולמי אחת. מה זה האדם העולמי? האדם שחי בעולם. יש עולם ויש אדם שחי בעולם. לעולם יש ולאדם הפרטי יש. וזה אותו יש. מה זה אותו יש? זה אדם הוא קטן, היש הוא גדול. כן, אבל זה אותו יש. הרי אנחנו חוקרים. מה המהות של כל דבר? אפשר לקרוא לזה יש. אפשר לקרוא לזה חיים. אפשר לקרוא לזה קיום. אפשר לקרוא לזה קודש, אפשר לקרוא לזה מהות. מהות האדם ומהות העולם זה אותו דבר? לא נראה. יש מהות של העת, מהות של השולחן ושל הפיל ושל העכבר ושל האדם ושל העולם. זה לא אותה מהות. לא נכון. זה אותה מהות. אותה מהות? כן. אותה מהות האדם ואותה מהות העולם. כמובן, האדם הוא עולם קטן. הוא קטן, אבל הוא עולם. והעולם הוא שיעור קומה גדול של אדם. אבל זה אותו יש. איזה יש? מה אמרנו? אלף פעמים. הקודש. מה היא נפקא מינה? קודם כל נלמד. עוד מעט נראה מה היא נפקא מינה. ההבדל בין שבין הכרת העולם בתור חיזיון ריק, צללי צבעים וצלילי קולות מתים, ובין הכרתו בעומק המילוי והישות ההווייתית, שזה מתקשר לפסקה הקודמת שלא נתפסה יחד. יש פה מרבר. כי מה אמרנו בפסקה הקודמת? שבקטנות הדעת אתה מכיר את החול כמציאות ואת הקודש כריק. בגדלות הדעת אתה מכיר את הקודש כמציאות ואת החול כדבר דליל. עכשיו אותו דבר פה, יש הכרת עולם בתור חיזיון ריק. מה זה חיזיון ריק? חול. חול זה ריק. הרב שמשון פיילירש, החול הוא חלול, החול הוא חולה, החול תלוי מה יחול על החול. אז יש הכרה מטריאליסטית, חיצונית, שטחית של העולם, חיזיון ריק, צבעים, קולות, רעש בעולם. זה שום דבר. עמוד שין מ"ג, פסקה רביעית. זיו החוכמה שאתם משיגים אין זה צללים קלושים של איזה זהרורית רוחנית שאין בה כלום, אלא חוכמה שאתם משיגים זה חוכמה
זה אמיתי. זה לא צללים קלושים של איזה זהרורית רוחנית שאין בה כלום. וכן פה, ההבדל שבין הכרת העולם בתור חיזיון ריק, צלילי צבעים וצלילי קולות מתאים, הרבה רעש, הרבה ארגות, הרבה פעילות, הרבה דברים, ובין הכרתו בעומק המילוי והישות ההווייתית. מה זה? הקודש. במה זה תלוי? למה אדם אחד הוא רואה את העולם בתור קודש ואחד רואה את העולם בתור חול, בתור מילוי או בתור ריק? תשובה, תלוי בגודל העלייה העצמותית של הנשמה. תלוי בנשמה. תלוי בנקודת היש הנשמתית, שורה ראשונה של העולם העולמי. מי בשרי אחזה בעולם, או יותר דיוק, מנשמתי אחזה בעולם. האדם הוא רואה את העולם כמו שהוא. אם הוא אדם חולי, הוא רואה את העולם של חול. אם הוא אדם נשמתי, הוא רואה עולם של נשמה. כי זו אותה נקודה נשמתית. תלוי בגודל עלייה עצמותית של הנשמה, שהיא בעלייתה עולה, וכל העולמים עולים עם קודם דיברנו על הכרה. עכשיו אנחנו מדברים על פעולה. האדם שהוא מתעלה, מתרומם, נשמתו, הוא פועל על העולם. הוא מרים כל העולם. כי הוא קרוץ מאותו חומר, חומר, אותה נשמה הפנימית של העולם. ספר נפש חיים פרק א'. שהיא, הנשמה, בעלייתה עולה, וכל העולמים עולים עמה. מעומק הטוב והאפסיות, ורום הבניין והישות המוחלטת. המוחלטה. ככה האדם, השם ברא את העולם. שהעולם הוא חרב, לאט החרב המתהפכת, לריק ולמילוי. וזה האדם שמעלה את העולם. כי הוא קרוץ מאותו דבר. הוא פירור של העולם. אור הדעת, הפועל, היוצר, המחיה. כשהוא נשאב במהות, כבר יש לו עמדה עצמותית. אדם יש לו דעת. ודעת, פועל, יוצר ומחיה. אבל זה שאלה ממה נשאב את הדעת. כשהוא נשאב במהות, אז יש לו עמדה עצמותית. הוא לא שכל לומד, הוא שכל פועל. אורות הקודש, א', אין. עכשיו אני מדבר בפרק הראשון, חוכמת הקודש הפועלת. זוכר. חוכמת הקודש הפועלת. הוא פועל על העולם. חוכמת החול היא לא פועלת. לא בגלל שאתה יודע על פרחים, אז הפרחים, תודה רבה, צומחים יותר טוב.
חוכמת הקודש היא נעלה מכל חוכמה. בזה שהיא מהפכת את הרצון ואת התכונה הנפשית של לומדיה לקורבם, לאותה הרוממות שהיא בעצמה מתעצמת בה. מה שאין כן, כל החוכמות העולמיות, אף על פי שהן מציירות עניינים נשגבים יפים וצילים, אין להם אותה התכונה המפעלית להמשיך את המהות העצמית של ההוגה בהן אלך כאן. ובאמת אין לה יחס כלל ליתר הכוחות והעצמיות של האדם, חוץ מכוחו המדי לבד. זאת אומרת, חוכמת, אם אתה לומד משולש, אתה לא נעשה משולש. אם אתה לומד תורה, אתה נעשה תורה. תורה דילה. ותם הדבר הוא, כי כל ענייני הקודש, ממקור חיי החיים הם באים, מיסוד החיים המהווה את הכל. ויש בכוח הטוב, ויש בכוח התוכן המקודש להוות המון ברואים לתכלית, לנטוע שמיים ולייסד ארץ, וכל וחומר להטביע צורה חדשה ומבולטת על נפש ההוגה. חוכמת הקודש היא פועלת בעולמים, כי היא המהות, כי היא החיים, כי החיים של החיים, על כל היש, קל וחומר על האדם. וכל המדעים של חול, אין בהם זה הכוח, כי הם אינם מחדשים ומחוללים חדשות מצד עצמן, אלא הם מציירים, מתארים, ומציגים לפי ההשקפה השכלית את מה שהוא נמצא במציאות, מתארים את היש. אבל כן, אינם יכולים גם לעשות את ההוגה בהם לבריאה חדשה, לעקור אותו מעצמיות תכונותיו הרעות ולהעמידו במצב של מציאות חדשה, תורה וחיה באור חיים אמיתיים העומדים לעדי אם כן, חוכמת הקודש היא פועלת על האדם, ופה חוכמת הקודש היא פועלת לא מ... היא פועלת על ההוויה כולה. היצירה אינה חיזיון שווא שאתה מתאר וככה זה. לא, כי אם פעולה ומציאות מוחלטה. גם המצוות אשר קיצור מצוותה בציוונו, המצווה הראשונה בסידור לטריה ציצית, המצווה היא פעולה יוצרת. אבל כשאפשר להסביר שזה סמלים וסימבולים וזה עוזר וזה מחנך, כל זה אמת, אבל המצווה היא יוצרת, היא פעולה יצירית. וגם חוכמת הקודש היא פעולה יצירית, יצירתית. איך אומרים? אני הולך לחוג יצירה. זה יפה מאוד, חוג יצירה. יש הרבה חוגי יצירה. ציצית, תפילין, שבת, כשרות, מידות טובות. כל זה חוג יצירה. אבל יצירה אמיתית. מה הוא יצר? איזה קד מצויר? עם הרבה צלילי צבעים? או שהוא יצר מוזיקה? בסדר גמור. אבל זה חוג יצירה. כל מצווה, כל לימוד, כל תורה. חזון העולם בתור פעולה יצירתית שהאדם אחוז בו כולו, הרי הוא נותן לו את ערכי הגודל והסיגוף כולם, לא לאדם ולעולמים כולם. כי הוא עסוק במהות. זאת אומרת, התורה, השם מסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. היא המנוע הפנימי של העולם, החיות של העולם. אבל כרגע אני רק לומד. אני רק לומד. לא. ההכרה, מה שראינו שם, חוכמת הקודש הפועלת, זה הכרה פועלת. כל ההכרות פועלות. אדם חושב דברים, זה פועל עליו. כן, אבל זה צללים וצבעים, צללי צבעים.
וכשנעמיק בדבר נמצא שכל מסת נפש חיצונה, כל חכמי הגויים וכל מלכותם וכל מה שהוא עומד בקרתו ועומק חשקת עצמיותו מחוץ להספגה של העוצם, העצמיות, האור המלא כל, אמרו מכל, מקור אור עליון, אשר תחתית הדרגתו היא ההבטאה של אור אינסוף. ריבונו של עולם הוא לילה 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 מכל ברכתה ושירתה ושברכתה ונחמתה דמירן בעלמה. והדבר הכי נמוך שאתה יכול לומר על הקדוש ברוך הוא, אור אינסוף. אבל מי שבשבילנו זה אינסוף, אבל לעומתו יתברך זה שום דבר. אבל דיברה תורה כלשון בני אדם. אז אני אומר אור אינסוף. יש אמרו אתה לא יכול לומר אינסוף כי אמרת אין, והקדוש ברוך הוא יש. איך אתה אומר אין לו סוף? אתה שולל, אתה מגביל, אתה מקטין, אתה אומר אור אין סוף. ולמה אני אגיד? כלום. לך דומי התהילה. כל זאת צריך לדבר. דיברה תורה כלשון בני אדם. אז הדבר הכי קטן, הכי פשוט, הכי נמוך, שאני יכול להבין, זה לומר אור אין סוף. אין סוף. אבל גם אין סוף לעומתו. זה כלום. אבל אין סוף זה אין סופי. יודעים במתמטיקה שיש כל מיני אין סוף. יש אין סוף המספרים הטבעיים. 1, 2, 3, 4, 5. ויש אין סוף של הפונקציות ביקום. Y שווה 3, Y וזה. יש אין סוף עוד יותר, עוד יותר. מי שבנה את האריתמטיקה של אין סוף, הוא לא ג'ורג' קנטור, שהוא היה ממוצא יהודי, הוא קרא לאין סוף הראשון א' אפס. א' אחד, א' שתיים, א' שלוש, א'. אחר כך אומרים שהוא השתגע, הוא מת. אין סוף. אז הוא מכריח שיש עוצמת אין סוף. יש אין סוף המספרים הטבעיים. 1, 2, 3, 4. מה יש יותר? כמה זה שווה אין סוף פלוס 1? אין סוף. אבל זה יותר. לא. יש לי מלון עם אין סוף חדרים, כולם דפוסים בה, בן אדם, אני מכניס אותו בחדר 1. 1, 2, 3, הנה. יש לי מלון עם אין סוף חדרים ובאים אין סוף אורחים. מה הבעיה? כל אחד יעבור לחדר הכפול. 1 ל-2, 2 ל-4, 3 וזה. אני מפנה אין סוף חדרים, מכניס. אין סוף. וכן הוכחתי שאין סוף המספרים הזוגיים שווה לאין סוף של המספרים כולם. אבל זה פי שניים. וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש אין סוף, יש א' אחד, א' שתיים. ויש אין סוף בחזקת אין סוף. זה כבר ערפל קרב. אין סוף בחזקת אין סוף. זה לא קשה. Y שווה X בחזקת X. וכש-X נוטה לאין סוף, Y זה אין סוף בחזקת אין סוף. אני יודע מה זה x בחזקה 2, איש כפול x. 2 בחזקת אין סוף זה 2 אין סוף פעמים כפול עצמו. ואין סוף בחזקת אין סוף, יש לי גם אין סוף בחזקת אין סוף בחזקת אין סוף. טוב, בסדר, בסדר. הבנו, גם אין סוף. זה דבר מתמטי. ג'ורג' קנטו, לא זוכרים, אבא שלו, אמא שלו, יהודיה, זה מתמטיקאי. עסק יותר מדי בחשבונות האלה. אני עושה משוגע. אז זה תחתית הדרגתו, ההבטאה של אור אינסוף. הוא הכל באמת, בלי זה
חזון שווא, מקסם כזב. כלומר, מה שאתה אומר בהתחלה בקטנות הדעת, שהקודש הוא אפסיות. לא, החול הוא אפסיות. מה, אז אתה נגד מדינה וצבא? לא. אם זה לא מחובר אל הקודש, אם זה חיצוני, כל מה שהוא עומד בהכרתו ועומק חשקת עצמיותו מחוץ להספגה של העוצם. מקסם שווא, הזיה, זה הזיה. היה פילוסוף גוי, שוחרתי את השם כדרכי בכל, שאמר שכל הכל אחיזת עיניים, כל העולם הוא אחיזת עיניים, חלום. אבל הנה אני נוגע בחלום, הכל החלום, חלום שלי או חלום שלך, הכל חלום. כשאתה מסתכל זה קיים, סוגר עיניים זה לא קיים, אבל הוא מסתכל. טוב, אבל אם אין אף אחד, אין. ברגלי, ג'ורג' ברגלי, אנגלי, כומר אנגלי שיהיה זמן פנים. שום דבר לא קיים, כל אחיזת עיניים. והכל קיים רק בגלל, הוא אומר, כי כשאתה מסתכל על משהו קיים, הדבר לא קיים, רק ההסתכלות קיימת, כמו בחלום. לא קיים? קיים, לא קיים, קיים, קיים. עכשיו, יש מזל. אז יוצא שכשכולם ישנים, שום דבר לא קיים. צריך לשיר שומר, אל תירדם. אבל הקדוש ברוך הוא מסתכל על הכל. אז זה קיים. אספרסיפי, להיות זה לתפוס דרך החושים. אז יש אמרו שהבעל שם טוב גם חשב ככה, כי הבעל שם, מישהו אמר בשם הבעל שם טוב, אמר שכל העולם אחיזת עיניים. לא, לא, מה זה אחיזת עיניים? זה אחיזת עיניים, אז מה אני תורח על הלכות כשרות? זה אחיזת עיניים ושבת ותפילין וספר תורה וכל אחיזת עיניים, ארץ ישראל אחיזת עיניים. בלי הקודש זה אחיזת עיניים, ודאי זה לא אחיזת עיניים, אחרת מה זה כל הרצינות, מסירות נפש על התורה ועל המצוות וכו'. זה לא אחיזת עיניים. חזון שווא, מקסם שווא, שאין פדות לאדם ממנו, כי אם בריחה מוחלטת מכל מסע של ישות כוזבת, כדי לבוא למנוחה הנחשפת של האפסיות האמיתית. שאדם מבין שהוא אפס כלפי ריבונו של עולם, ומי שהוא אפס כלפי ריבונו של עולם הוא הכל. ביטול היש והמנוס אל הישות האמיתית, אל החיים במנוחת האמת שלהם, מנוחה, קבוע, לא הזיה חולפת, אינו כי אם בעומק עליונות זו שאמונת ישראל, רוחו, נשמתו, שאיפתו, מדעו וכל תקוותו וכל תקוות עולמים בו נתונה. עד אז כל העולם נקסם שם, חריף גם החול. אז מה, אז המדינה והצבא זה... לא, כי זה מחובר ריבונו של עולם. אבל יש חילונים, הם לא חילונים, הם חושבים שהם חילונים, ספר אורות, הם לא חילונים, הכל שם השם, רק זה לא שם השם גלוי, זה סמוי. כל הגויים קין נגדו, מאפס ותוהו נחשבו לו, כמר מדלי. יודעים מה זה מר מדלי?
אתה שופך מהדלי, יש תמיד טיפה שיורדת בדפנות. ידוע בעיה בבקבוק תרכיז. אז יש פקקים מיוחדים, כזה, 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 שלא יישפך. אחרי זה דביק. הדביק, הדבר הזה, זה נקרא מר מדלי. זה כלום. זה אגבי, זה טעות, זה לכלוך, זה. כל הגויים כמר מדלי, אפס נחשבו. ואך בך אל ואין עוד. ואין מבלעדי מושיע, ושים דברי בפיך, ובצל ידי כיסיתיך, לנטוע שמיים לסוד הארץ. שמיים חדשים, ארץ חדשה. לומר לציון עמי אתה. הרמב"ם מורה נבוכים אומר, שיהיו שמיים חדשים וארץ חדשה. אבל אמרנו שהעולם הוא קבוע ולא משתנה, ושום דבר לא ישתנה בימות המשיח. אתה יודע מה זה? הוא אומר, שמיים חדשים וארץ חדשה, מדינת ישראל. הנה, הוא אומר, לומר לציון עמי אתה. קום המדינה זה שמיים חדשים וארץ חדשה. ציוני. הוא אומר את זה, אגב, לא זוכר איפה, על הפסוק הזה. להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם המלא. עתיד הקדוש ברוך הוא, בזה מסתיימת המשנה. להנחיל לכל צדיק וצדיק יש עולמות. שנאמר להנחיל אוהבי יש. כשנכנסנו לארץ קיבלנו מעשר. 31. כבשנו 31 מלכים בעזרת אל. נתחיל אוהב היש ואוצרותיהם המלא. סיימת את המשנה ואתה חושב, זה היש. נתחיל אוהב היש ואוצרותיהם המלא. טוב. איך אומרים על הפרק הזה? יש. נכון? ככה אומרים בעברית מדוברת. יש. זה האמרה לעת עתה. לעת עתה פנימה. אפשר לומר, לעת עתה פנימה. אבל אני יכול להתעקש ולומר שהקדוש ברוך הוא מתגלה בכל. אבל פה אני אומר יותר, הוא מחיה את הכל. אפשר לומר. הרמב"ם, התחלת משנה תורה, שהקדוש ברוך הוא ממציא את כל האמצעים וכל האמצעים, לא אמצעים, למה ניתתי מצהובים, לא ממציא כל האמצעים. אמרו משל קדום. אתה חולם כל מיני דברים, יודע, מטוסים, פילים, אתה מפסיק לחלום, הכל נגוז. אז הקודש הוא כמו החולם של ההוויה. יש משל מודרני, מקרנה על הקיר, כל מיני דברים, קלוק, הכל נגוז. הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל, אבל פה הוא דן בשאלה אחרת. מהות הקודש. מהות ההוויה, מהות הדברים, או שאלות יותר פשוטות, מהות האדם, מהות החיים, מה זה מהות החיים? אז באחד מהספרים שלי, לא פה, הוא נקרא, שכחתי את השם, בכל זאת, אז יש ילד, ששואל, מה זה החיים? שואל כל מיני אנשים. אז הוא יוצא החוצה, שואל, מה זה החיים? חיים זה לעבוד. שואל מורה, חיים זה ללמוד. אופנוע ממרזוז, רגע, מה זה החיים? חיים זה לנסוע באופנוע.
לגמור מרחבים. זה החיים. אחד אומר, החיים זה הכסף. אחד אומר, החיים זה הכבוד. כל אחד אומר תשובה אחרת. כל פעם הוא מספר לאבא שלו, אומר שטויות, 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 שטויות. הכל הוא מבטל, אבא שלו. ובסוף הוא מבין שהחיים זה כל זה, ומעל כל זה. זה בסדר, לא יודע, הספר הזה עזל, לא יודע מה הוא עזל. נשאל למה הספר הזה עזל. בכל זאת. מה? בכל זאת. אתה מכיר את הספר בכל זאת? אתה. יש בפני סיפור על הקיבוץ. זה הקיבוצניק. כדי להבין את הסיפור הזה, סדרן עבודה, חדר אוכל וזה, רק קיבוצניק מבין. אפשר לומר יותר מזה, הוא הזיה, הוא הבל, הוא צבעים, אפילו לא צבעים, צללי צבעים, אבל הנה, מה, גם בחלום זה ככה, עיין ברקלי, אבל עיין ברקלי הוא קיצוני, אנחנו אומרים לא, זה רציני, צריך לשמור כשרות וצריך לשמור תפילין, הרי אם זה הזיה, מה אני תורא, הרי נקרא חוט, הוא נקרא הזיה של חוט. הכל בגלל החיבור אל הקודש זה קיים. הישות. חלק שהפילוסופיה שעוסק במהות היש, אונתולוגיה, מה זה היש? אז זה נראה כזה מופשט. אבל פה הוא מסביר בצורה שהם מבינים. נכון? נראה שהשולחן הזה קיים, אבל זה לא נכון. הוא קיים רק בגלל שיש בו קודש. כמו שאדם קיים, רק יש נשמה, הולך את הנשמה, לא נשאר כלום. והאדם והעולם זה אותו דבר. מה הקדוש ברוך הוא ממלא כל העולמים, אף הנשמה קיימים. והברכות, אף יהוד עמוד א' או עמוד ב'. מה, לא חיביתי את זה. חבות את היש. טוב. בעמוד שין, שין ת' נשאב, לא יודע, במהות האנושית, האמיתית, היש, מהות ויש זה אותו דבר. טוב.